דפוס בתלת מימד הוא אחד הטרנדים הטכנולוגיים החמים בעולם. חברת סטרטאסיס שנוצרה ממיזוג בין סטרטאסיס האמריקאי לאובג'ט הישראלית היא אחת ממובילות המהפכה. מדפסות התלת מימד של החברה פונות בעיקר לשוק המקצועי, ובהתאם לכך גם טווח המחירים שלהן שנע מ-$20,000 ועד $600,000. מצפת הייצור כאן בארץ, בעצם אנחנו מייצרים את כל מדפסות התלת מימד בטכנולוגיית פוליג'ט, שזו המצאה של סטרטאזיס. כל המדפסות מתוכננות ומיוצרות כאן בארץ, כאשר זה בין צבעים שונים ליכולות מכניות שונות באותה הדפסה. כאן ניתן לראות מודל שבעצם הודפס בפעם אחת, יצא מהמדפסת בעצם בחתיכה אחת, יחידה אחת. אפשר לראות שכל החלקים נעים, ולמעשה המדפסות יכולות לקחת אותנו לכל מקום שרק המתכנן יכול לחשוב עליו. לחברה הממוזגת מטה כפול במנסוטה וברחובות בישראל, והיא מעסיקה כ-2,700 עובדים, מתוכם כ-500 בישראל. מאז המיזוג לפני שנתיים, החברה כבר שילשה את שוויה, ונסחרת גם לפי שווי של יותר מ-$4.5 מיליארד. עם לקוחות החברה נמנות יצרנית הרכב פולקסווגן ויצרנית ציוד הספורט אדידס. היום כל אחד שמדמיין מה שיכול להדפיס, יש לנו מכונות, ממכונות קטנות מאוד, מתאימות לבתים, לשימוש ביתי, עד למכונות שניתן לראות כאן, שזה מכונות בעצם לכל חברה יצרנית בעולם, מחזיקה בין אחת לכמה מכונות כאן שלנו, שהמטרה היא הדפסת פרוטוטייפ. אנחנו, החברות משתמשות ביכולת הזאת כדי להדפיס את אב הטיפוס, לבדוק את התכנון שלהם ולראות האם זה מתאים להם לפני יציאה לייצור המוני. המדפסות מיוצרות במפעל ברחובות, שעתיד לעבור בקרוב לקריית גת, שם החברה כבר מייצרת את הפולימרים שמשמשים כחומר גלם לדפוס.